לכן אסור לזלזל באף יהודי. לכן כל יהודי ראוי לבוא למניין, כל יהודי. יהיה מה שיהיה, אפילו לא יודע מה עושה, יכול לבוא למניין. אם אין חלבנה בקטורת, היא פסולה. תפילה שאין בה כמה אנשים בעייתיים, היא לא עוברת, נתקעת. כאילו זה, אתה יודע, זה כמו שתגיד, באוטו יש אגזוז. מה קורה באגזוז? כל הצרפת הזה מורחת משם. יבוא אחד יגיד לאחר, תנו לי אוטו בלי אגזוז, כי זה רק פחמים, רק עשן. אין בעיה, מסכן, מה שהיה לו אחר כך. חייב, אתה יודע, אומר לקבלן, תן לי בית, אבל בלי בית כיסא, כי יש שם ריח וזה. אין בעיה, תן לך. מסכן אחרי 5 דקות. איפה שלא, מחפש, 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 לא מצא, איזה רשע הקבלן הזה, תן לי בית, איפה אני אלא? אדוני, כתוב בזמן שאתה רוצה. מה אני משל? אני רוצה בלי האיש הזה, בלי ההוא, בלי האי. למה אתה עושה כך? כל יהודי, יש את המעלות שלו, יש את החסרונות שלו, אסור לך לבוז לאף אדם. וההפך, גם אלה הפשוטים והלא בריאים כל כך, לך תראה מה מסתתר אחרי המשטר שלו. תבין. היסוד הוא, הווה מכבד כל אדם. ואל תהיה בז לכל אדם, כי אין לך אדם שאין לו שעה. יום יבוא ואתה תגלה באדם הזה אוצרות עליונים. אנחנו הכרנו הרבה אנשים שמאוד רחוקים מתורה ומצוות, שכמעט אין כרת שלא עברו עליו, ואין סקילה שלא עשו, ואין חטאת שלא עשו. התחילו בו לשיעורים, מוזר מאוד. מה לובל לתורה? עברו 5, עברו 6, עברו 7 שנים, הבני אדם האלה נהיו תלמידי חכמים. למה? חוזרים להתחלה, לניצוץ. הניצוץ הזה התחיל לפעול, זה כל העניין. אחד אמר לתור את העץ הזה, 7 שנים לא גדל בו כלום, פתאום השנה כולו מלא זיתים, מה קרה? עכשיו התחיל ניצוץ לעבוד. אתה רואה? יש עץ שקורה, כן עובר. כשהתחיל ניצוץ לעבוד, פתאום מלא פירות, מלא. זה מציאות, זה לא דברים שבואו. ולכן כשאתה מכבד כל אדם, אתה עוזר לניצוץ שלו לדלוק. לכן תחיל בסבר פנים, כי זה אור. אור מדליק אור, אתה מבין, אם אדם רוצה שיהיה לו, רוצה להעביר מנר מלר, אז אם הנר השני כאוי, איך תעביר? אתה צריך להעביר מנר, נר שזה אחד הוא כאוי, כי אתה רוצה להדליק אותו, והשני דלוק. אז אם אתה רוצה להשפיע על החרם, אתה עצמך כאוי, מה נעשים? אתה שים גפור שהוא כבר עוד פעם אחת, זהו, לא. זה ניסים שלא מציאותיים.